היי, מה קורה? תקשיבו. מה שלומכם בנות? כמה זה קשה לנו לקום בבוקר ולהרגיש טוב. לפעמים לוקח לי הרבה זמן לצאת מהמיטה ולראות טוב. וזה בזכות זה שאני כאילו פשוט יש לי את הביטחון העצמי כזה, שאני אומרת לעצמי וואי יאללה, עכשיו מראה איך את נראית, איך את שומעת, תשימי את המשהו הכי קליל, הכי יפה, וזה יתפוס את הכי הרבה ההרגשה שלך, ולאט לאט תשפרי את זה. כאילו, כל הזמן נראה לי שהיא תשמע אותה רק משפחה. בניסיון להכיל את עצמי. ועכשיו שאני מתעסקת בפאות, אני מבינה שמעבר לזה שאנחנו צריכות כל הזמן לעשות את מה שאנחנו אוהבות, אנחנו גם תמיד צריכות להרגיש שאנחנו באמת בייעוד שלנו. אם זה כאילו אנחנו נמצאות באיזה משבר או איזה קושי